אבא יוסף, טוב, הוא נפטר שלשום בגיל 91. הוא חי חיים מלאים שהתחילו ממש בגיל צעיר כשהוא איבד את המשפחה, ואחר כך הצטרף למחתרת בגטו וילנה ונלחם מגיל צעיר. ומאוחר יותר הוא בעצם הוציא את הלוחמים מהגטו דרך תעלות הביוב אל היערות מדרום לווינה. שמה הם התאספו ביחד עם הקבוצה של אבא קובנר ולחמו כפרטיזנים במלחמת גרילה בצבא הגרמני עד בעצם סוף המלחמה. הם היו שם בתנאים קשים מאוד ביערות בחורף, ואחר כך כשהמלחמה הסתיימה והם שמעו כבר את הצבא הרוסי נכנס, הם החליטו להיפגש ולחשוב איך אפשר להישאר באירופה ולסגור חשבון עם הגרמנים, לא לחזור ישר לארץ ישראל. והם הקימו קבוצת נקם בפיקודו של אבא קובנר, והם לקחו מספר ערים גדולות בגרמניה וחילקו בין קבוצות הנקם לתחום האחריות. אבא קיבל את האחריות על העיר נירנברג, והמטרה הייתה בעצם לפגוע בכמה שיותר גרמנים. הגיעו לפרישה ב-1993, ואז הוא הגיע לכאן, חזרה לארץ, והתמקם בדירה הזאת, לא רחוק מחופה של תל אביב, עד ליום שהוא סיים את תפקידו בעולם המקצועית שלו. אבל הוא תמך גם באמא שהייתה מאוד חולה במשך הרבה שנים, בכל דרך שתמיד הם הלכו לרופאים הכי טובים וניסו למצוא את הפתרונות הכי נכונים. הוא עזר לנו גם כשני הבנים שלו בכל מיני דרכים שיכל, אבל הוא הסתבל הרבה. הוא היה מחוץ לבית, עבד הרבה מאוד שעות, הוא היה מפרנס היחידי בעצם בבית, כי אמא שמרה עלינו וילדה לנו. אבל הוא היה איש משפחה מסור.